נגמר לו הקיץ, כתבה ריקי זקן. נגמר לו הקיץ, הביאה שלכת. שמש אחרי ענן, מסתתרת. לפעמים גם אני מסתתר, מפני הגשם. וסבתא גודי סרגה לי כפפות. סבתא גודי אוהבת לסרוג. היא סרגה לי קוף צמר עם פונפון, וסוודר עם פסים ורוד וסגול. נגמר לו הקיץ, סבתא גודי אמרה, הצמר יחמם אותך. כפפות על הכפות, כובע צמר עם פונפון על הראש, מכסה את האוזניים טוב טוב. ולגופי סוודר עם פסים ורוד וסגול. בחורף צריך להתלבש טוב טוב, סבתא גודי אמרה, כדי שלא יהיה לך קר.